כולנו רוצים שהעולם ישתנה. אבל מי מאיתנו מוכן לשנות את עצמו בשביל שזה יקרה? תרימו את היד אם אכפת לכם מכדור הארץ. מה המצפון שלכם אומר לכם? מה אומר? יבוא יום, הילדים שלנו ישאלו אותנו, למה? למעשים שלנו יש השלכות על חיים של יצורים אחרים. למה לא לנסות? זה בידיים שלכם.